אני אומר, זה כמו שמישהו הולך כאילו לעסקה. אין לך אלטרנטיבות. אז כל כולך, מתי, אולי, אם אתה יקשר מתי. אבל אם יש לך כמה עסקאות, או כמה עבודות, או כמה נשים שאתה הולך איתן, סתם, עד שאתה בוחר את המישהו שאתה, עד שקורה. אז אם זאת לא עונה, אתה לא הולך מתנגיש. זה לא רק בגלל זה, לא, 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 לא. אתה לא יכול במקביל לפתח כמה קשרים. לא, אני אומר, עד שיש לך... אם יש לך בחיים האישיים שלך משהו שמספק אותך, אז אתה פחות אובססיבי למלכודות. זה הרעיון, יש לך מספיק כסף. אבל זה לא... אתה לא מסתדר. תן לי רגע, תן לי להמשיך איתך. גם אם החיים שלך מאוד לא שגרתיים, או שאתה... יש לך סיפוקים מדברים אחרים, או חיי החברה שלך גדולים, או שאתה כל הזמן עושה דברים אחרים, אין קשר לאמוציות בין... אני מסכים איתך. לדברי זה. אני מסכים, את לא תאמין, אני מסכים. וזה בדיוק הסיבה, שעושים את זה עוד פעם. נכון, הם לא קשורים. זה לא דומה בכלל, זה תחום אחר. נכון, ההתרגשויות, הרגושים אחרים, לא דומה אחד למאה הרגושים בגבר אישה. אני מסכים איתך. זה לא קשור לסיפוקים אחרים. את לא תאמיני, את לא תאמיני, אני מסכים איתך. אני אסביר את זה יותר טוב אפילו. תראי, אנחנו מסכימים שבן אדם שבע, לא הולך לאכול, אלא אם כן זה משהו כל כך טעים, שהוא אומר, תן לי רגע ללכת להקיף, אני אוכל עוד פעם, בסדר? עכשיו, זאת אומרת, בן אדם סווה לא הולך לאכול. עכשיו, אם בן אדם הולך לאכול, כנראה שהוא לא סווה, לא יכול להיות שהוא גם סווה גם הולך לאכול. זאת אומרת, שהגבר מספק משהו שהנשמה של האישה רעבה אליו. כי אם היא לא הייתה רעבה לדבר הזה, היא לא הייתה הולכת אחרי הגבר. זאת אומרת, עכשיו, בן אדם הולך לעבוד, כדי להשיג כסף. זאת אומרת, הוא מוכן להתאמץ כל החודש בשביל המשכורת. עכשיו, למה? כי אין לו איפה להשיג את זה. יכול להיות שאשתו נחמדה וזה וזה אומר, אבל כסף היא לא נותנת לי, בשביל הכסף צריך לעבוד. את אומרת, מה את אומרת? את אומרת, נכון שהחיים שלי מעניינים, נכון שזה מעניין, אני אפילו אוהבת את העבודה שלי וזה וזה וזה, אבל הוא נותן לי משהו שאני לא מוצאת אותו בשאר החיים. לא שהחיים שלי משעממים, מעניינים. יש לי חוגים וחברות וזה וזה וזה, אבל הוא נותן לי פה משהו שהוא משהו אחר, הוא בכלל בסקאלה אחרת, זה בכלל לא באותו קנה מידה, ואת אומרת, בשביל הדבר הזה, אני מוכנה אפילו להפסיד את הכל בשביל האופציה שאולי זה יצליח. בעיקרון, אני מקצין, בסדר? כי יש אנשים שהוא מוכן להפסיד הכל בשביל האופציה שאולי זה יצליח. אנחנו מסכימים? כן, ו... עכשיו, מה הפתרון? מה הפתרון? רק תעשה מיות. אני לא יודע. בסדר, תלמד, הנה, הגיע הזמן. יש פה כמה אנשי מחשבים ולמדו אותך איך מחבים פלאפון. כיבוי, דת הנעל. כן. עכשיו, אתה מבין מה אני מסביר לך? זה בדיוק אותו דבר. יש איזה, אתה אומר, נכון שאני מצליח זה וזה וזה, אבל יש שם בבחורה ההיא איזה משהו בנושא הזה שהוא נותן לי ריגוש כל כך גדול שאין לי אותו בשאר התחומים. בדיוק מה שאני אומר. מה שאני אומרת שההקרבה הזאת של הרגש הזה, זה הקרבה של מזוכיזם שהוא... למען משהו. גם במזוכיזם אתה נהנה. אבל הוא בלתי הגיוני בעיניי. תראי, בן אדם מזוכיסט, אם אתה במשך היום תבוא ותצוות אותו, הוא יגיד לך, מה אתה צוות אותי? תגיד לו, מה אכפת לך? אמרת לי, לצוות אותך. לא, לא, היא תצוות אותי, אל תצוות אותי, נכון? זאת אומרת, גם במזוכיזם יש היגיון. זה לא אכפת לי שלי ייפגע. מה ההיגיון של מזוכיזם? יכול להיות שאין היגיון. אבל אני מסביר לך שיש עובדה, שגם בן אדם שאומר, תרביצו לי, אם ברחוב מישהו ירביץ לו, הוא יתגונן. אבל מה אכפת לך שמרביצים לך? לא, כי שם יש לי חוויה מאוד ספציפית. חוויה מאוד ספציפית. פה אתה סתם תוקף אותי. לא יודע מה החוויה שלו, אבל יש לו איזה חוויה, זה לא סתם. מבינה? אבל איך בן אדם יכול להיות מזוכיזם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? אני אענה לך. אני אענה לך מה את בעצם אומרת. איך בן אדם מוכן להקריב קורבן רגשי ולהיפגע ולחוות התעללות רגשית ולחשוב עוד צער רגשי וכאב לב ושבר ודיכאון וחרדה ונטישה וזה וזה למען משהו, שיג'וק, שהוא מראש ידע שזה לא יצליח. תשובה, נכון? לא, לא רק שזה לא יצליח, זה... הוא ידע שזה גם יגרום לו נזק. זה האדם לא... הוא ידע שזה לא עוזר בכלל. הוא מראש ידע שזה לא יצליח. זה מה שרציתי להגיד. אנשים חכמים בדיעבד. לא, לא, רגע, מה רציתי להגיד? אם הוא היה, אם הבן אדם היה בטוח 100% שזה לא יעבוד, חבל, אבל לפעמים אתה רוצה משהו, והוא כל כך חשוב לך, שאתה מוכן למענו לסכן הכל. את הרגשות שלך, ואת החיים שלך, ואת הבריאות שלך, ואת הפרנסה שלך, הכל אתה מוכן לסכן. זאת אומרת, מה, בעצם, מה אנחנו למדים מכך? שבזוגיות יש משהו כל כך מעניין, שאין אותו בשום תחום אחר בחיים. כאילו גם אם אתה איש מצליח בעסקים, ועבודה, וחיים מעניינים, וכושר, ומה שאת רוצה, ובתחום של הזוגיות יש משהו שהוא כל כך מושרש בבן אדם, שהוא כל כך רוצה את זה, לא יודע, זה נושא אחר. סתם, בוא נדבר אחר כך, מפתחים את זה.
יש משהו בזוגיות, בנושא של מערכת יחסים זוגית, שהוא כל כך חשוב. תראי, למרות... אל תרשמי הרע. למרות, תקשיבי, למרות שיש הפוך. יש אנשים שבשביל הכסף מבטרים על הזוגיות, מבטרים על המשפחה, מבטרים על הילדים, עוזב את אשתו, עוזב את כולם, בשביל האופציה שאולי הוא ירוויח כסף. יש אנשים שהוא אומר, יותר חשוב לי הכסף, אבל יש אנשים שהוא אומר, אני הפסדתי את כל הכסף בשבילה, בשביל... אומרת, הוא קודם כל האהבה, מבינה? מה זה אומר לנו בעצם? שבזוגיות יש סם ממכר כל כך טוב, זה כמו לצרוך סמים בתכלס. אתה יודע, אתה יודע שעוד רבע שעה זה יתפוגג, ואתה יודע שזה עולה המון כסף, ואתה יודע שאתה תהפוך להיות מכור, ואתה יודע שאתה תרגיש אחרי שההשפעת הסם תפוג, ואתה יודע שאתה צריך לקנות את זה עוד פעם, ושלא לך כסף, ושאז תסתבך. וזה כל כך טוב שאתה מוכן להסתכל למען זה. אלא אם כן, מספקים לך תחליף רגשי, שמה זה אומר בעצם? אנחנו מסכימים עד כאן? לאיפה זה מוביל? זה מוביל לזה שבן אדם צריך לגלות למה אני כל כך נמשכת לגברים האלה. למה? מה הדבר שהם נותנים לי שאני לא מצליחה למצוא בשום מקום אחר? מה הדבר? עכשיו, מה זה? עכשיו צריך למצוא את הדבר הזה, ואחרי שמצאנו אותו יש שתי אפשרויות. יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שאת אומרת, אני מוותרת להשיג, אני לא רוצה יותר את הדבר הזה. ואז במילה את לא נמשכת יותר לבן אדם, לא, לא, הבחורה לא נמשכת יותר לגברים, כי אם אני יותר לא רוצה... כאילו, אם את מזהה את הדבר שבגללו את הולכת לשם, עכשיו את יכולה להגיד, אוקיי, אז אני מוותרת על זה באופן מודע, אני מודעת למה אני הולכת, אני כאילו, אני מבינה, אני מוכנה לסכן זה למען תחושה X, ואני עכשיו מוכנה לוותר על זה, ואז, את לא, ואז באופן מודע את יותר לא הולכת לשם. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, זאת אומרת, אני נמשכת לדברים האלה בפעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, אני נופלת בגלל שאני רוצה דבר X. עכשיו, אני אנסה להשיג את ה-X הזה בדרכים אלטרנטיביות, ואם אני לא אמצא דרכים אלטרנטיביות להשיג אותו, ואני לא אבטר עליו, אז אני אמשיך, אני אעשה את זה עוד פעם. כן, איזה פתרון. ראית, אם אתה ממש רעב, אתה אוכל אוכל מקולקל, תכלס, נכון? עכשיו, זו שתגיד, אני מוכן לצור, או שתמצא אוכל טרי. אבל אם אתה לא מוכן לצום ואין לך אוכל טרי, אז אתה אוכל, אוכל מקולקל. ככה זה עובד. אבל אם אתה לא יכול למצוא אוכל פשוט. אז אתה מת ברעב, אבל סובל. לא, יש כבר, נמשיך את זה למה שאתה אומר. יש לך שאלה? יש לך שאלה? לא, יש לך זה? עוד מעט חלק אני מדבר איתה. אתה יודע למה, נכון? למה? כי זה מפריע חווידי. מה? לא, אבל מה אכפני? אני אדבר איתך. מה? מה הנועל אומר? שאנשים חדשים? מתקדמים. כן, הוא כל כך הרבה כבר דיברתי איתו, הוא כאילו הוא רוצה עוד תשומת לב. עכשיו אנחנו... כן. לא, יש כמובן להגיד. בסדר, בסדר. אוקיי. כן, אז מה הבנת אותי? מה הבנתי? הבנתי שאנחנו מחפשים ריגושים. מאוד ספציפיים. כן, מאוד ספציפיים, שאנחנו לוקחים סיכונים בשביל ההנאות שאנחנו... שנחשבות בעינינו לדברים... מקיימים את ההנאות האלה. ושזה כמו הימורים, למרות שאתה נופל, אתה רוצה להשיג את המטרה. או כמו התמכרות לסם, או לכל דבר. עכשיו, מה האלטרנטיבות? אחד, להמשיך לעשות את זה ולהתלונן, זה גם אופציה. אחד, להמשיך לעשות את זה ולא להתלונן, זה גם אופציה. ויש עוד אלטרנטיבות. או לא, אבל קודם כל צריך לזהות. קודם כל צריך לזהות. אני נמשכת לדברים האלה והאלה, כי בדיוק הסיבה. ואז לקחת צעד אחד אחורה, להגיד, אני מוותרת על זה. זה אופציה א'. נגיד לדוגמה, בן אדם אוכל, נגיד בן אדם עולה במשקל. למה הוא עולה במשקל? כי הוא אוכל אוכל משמין, וזה מרגש אותו ועושה לו זה. עכשיו יש לך שתי אפשרות, או לוותר על מתוקים, או למצוא תחליף למתוקים במשהו לא משמין. אז אני ישבתי וסיפרתי עם איזה חברה מאוד טובה שלי על הנושא הזה. אוקיי. רגע, זה הגיוני לך בעיקרון מה שאני אומר? זה ההגיון, ואם לא, ואם אתה לא תהיה מוכן לוותר על מתוקים. ולא תמצא אלטרנטיבה. היא אמרה שזה כמו איזושהי סוכריה טובה, שצריכים לקחת את זה, אם רוצים לקחת את זה, אולי זה לא טוב, כן, לקחת את זה בכלל. אוקיי. יותר על זה, כמו שאתה אומר. אבל אם כן לוקחים את זה, אז לוקחים את זה, למשל, נגיד, פעם בשלושה חודשים, יש לך איזו סוכריה טובה שמגיעה... מה את בעצם אומרת? מה את בעצם אומרת? תאכל פעם בשלושה חודשים. את בעצם אומרת לו... מה את בעצם אומרת? בן אדם אומר לך, תראה, אני מכור ל... לא לקחת את זה בתור סמים או בתור הימורים. את אומרת משהו אחר. את אומרת, תישאר מכור, אבל תעשה את זה מאוזן. כן. את מה את אומרת? נגיד, בן אדם עולה במשקל.
היה מלא במשקל. את אומרת לו, תקשיב, אתה מאוד רוצה מתוקים? אומר לך, כן. עכשיו, זה גורם לך להיות במשקל, נכון? אז יש לנו שני פתרונות. אחד, תפסיק לאכול מתוקים, שתיים, תמצא מתוקים מהטבע, בסדר? ואז את אומרת, יש שם פתרון שלישי. תאכל מתוקים, אבל רק פעם בחודש. נכון? אבל אנחנו יודעים שיש כאלה שזה מצליח להם, ויש כאלה, לא, אם אני אוכל מתוקים, אז אני כל הזמן רוצה לאכול מתוקים. למה אני צריך לחכה למחר? אני רוצה עכשיו. והנה, זה עובד, אבל לא באמת עובד. כי אם אתה מכור למשהו, זאת אומרת, אני עכשיו רעב, אני עכשיו צריך, מה, תחכה למחר, מה תחכה למחר, אני עכשיו רוצה. אבל בשורה התחתונה בחיים שלנו, נכון, אתה יכול לבטל על המחור כזה בכלל, וזה הכי הגיוני. לא, אבל זה עוד יותר קשה, לא, הכי הגיוני, תקשיבי, הפתרון שאני חושב, הכי פשוט, זה תנסה להבין מה אתה מחפש שם, ותנסה למצוא את זה בלי להיות שם. תראה, אם אתה מוצא משהו שאתה לא יכול למצוא בשום מקום אחר... אז נדפקת. אז אתה חייב ללכת לשם או שאתה מוותר עליו. אז זה מה שאני אומרת, אתה צריך לוותר על זה. אבל זה רק אם אתה לא יכול למצוא בשום מקום אחר. אתה לא יכול, כי כמו שאתה אומר, הבחור שעושה דיאטה, יאכל פעם אחת ביס מעוגה, ואחרי זה עוד פעם זה כאילו, אתה יודע, פעם זה התקלקל לו, פעם זה כן ילך לו ככה, הלוך וחזור וחזור ועלו. אוקיי, בואי נדבר על זה רגע, אוקיי? בואי נפתח את זה עוד יותר, אוקיי? אבל מה שהיא אומרת, שזה באמת צריכים לעשות ההחלטה חשובה בחיים. אבל זה לא מצליח להחליט. אומר, אני מאוד רוצה לעשות דיאטה, אבל לא מצליח לקבל החלטה. אז מה עושים? אז יש לפעמים, כן? יש לפעמים שאתה צריך להגיע לנקודה... שאתה סובל מספיק, נכון? מה קורה אדם? שאתה יהיה לך כל כך גרוע, שאתה תגיד אני יותר לא אוכל בכלל. ואז מה שיקרה, אתה תרד במשקל, אז תתחיל לאכול עוד פעם. אם כן, בסוף אתה תשכח שעל החרה, ואז אתה תחזור עוד פעם לעשות את זה. ככה זה עובד. תקשיבי, בואי נתקדם קדימה, אוקיי? בואי נתקדם שנייה. בואי תגידי לי, מה לדעתך כל כך מושך את הבחורה באותו גבר? איזה דבר? איזה תכונה? איזה ריגוש? איזה רגש? איזה תחושה? אבל לא משהו ספציפי. לא, תתני דוגמה, בעינייך, בעינייך. בעינייך, זה יכול להיות כפונת. אז תתני דוגמה, דוגמה, נפתח את זה. מבחינת הידע שלו, מבחינת התחומים שהוא עושה. הנה, בואי תעצרי פה, רגע, תעצרי פה, תעצרי פה, בואי נעצור, בואי נעצור. בואי נניח שהיא נמשכת למישהו שמאשיר אותה מבחינת הידע. רגע, אני לא עושה את רגע, נכון? אוקיי, אוקיי. או קטע, כן? שיש ביניהם, או קטע אחר, כן? שיש ביניהם רמת סקס מאוד מאוד טובה, שבאף אחד בחיים היא שכבה עם 200 גברים, כן? עם 400, ואף אחד בגברים, זה לא היה ככה. נגיד, כן? אבל זה כבר אחר כך יודע. או מצב אינטלקטואלי, שבאמת לא מצא בשום מקום אחר. אוקיי, בואי נדבר. לא, רגע. לא, אני מדברת על... לא, הבנו. תקשיבי. בואי נדבר... תקשיבי, הנושא פשוט. המשיכה הראשונית... אני יודעת כבר התכוונת, אבל... את איתי? כן. המשיכה הראשונית... של הבחורה לאותו בן אדם, זה בגלל העניין האינטלקטואלי, נכון? היא עוד לא שכבה איתה, נכון? את אמרתי, קודם כל נמשכת אליו, ואז נכנסת אותו למערכת יחסים. אבל יש מצב, כן, שאישה וגבר שתכיר בחורה בתור ידידה שלך, שנה וחצי, ונחמד בתור וזה וזה וזה, ובשנייה שתיכנס איתו למיטה, מצב פתאום משתנה, נגיד. היפותטי, אוקיי? כזה הרגשות שאתה מתכוונן עם אחרת. או בחורה שהיא לא, אין לה שום סיפוק. בראש משום דבר אחר, כי היא הולכת לעבודה שהיא לא כל כך מעניינת אותה וזה. גם היא תמצא גבר שבאמת השיחות מאוד עמוקות וזה, ומאוד תימשך, או לפני שהיא... מסקנה. בואי נדבר על זה עם המסקנה. היא צריכה למצוא אלטרנטיבה. עכשיו, איזה אלטרנטיבות היא יכולה למצוא? לדוגמה, לקרוא ספרים, לשמוע הרצאות, ללכת לסדנאות, לדברים שמעוררים לה את העניין האינטלקטואלי, בלי כל העסקת חבילה מסביב. זהו, זה הרעיון. הבנת? יש כזה, ברור. אם בחורה מחפשת עניין אינטלקטואלי, פשוט שתיכנס. פשוט שתיכנס לאתר עצמו, לדוגמה, נגיד לאתר שלי, יש לו שם עניין אינטלקטואלי, שיכול להיות שהיא תתאהב באתר, שתשכח בכלל שהיא נשואה. הבינה? לא משנה, הכל בסדר. אני אומר כזה דבר, העניין זה לזהות את החולשה שיוצרת את ההתמכרות. רגע, אתה, מה אכפת לך? אתה מה אכפת לך? אתה רוצה לתת את התשובה, סתם. לא, תכף. אז טיפה לפלפל פה. לא, אז תכף תפלפל. תפלפל תוסיף אחר כך. אני רוצה שהיא תבין יותר מה שתפלפל. תקשיב, אותך אנחנו שומרים למצבי השתיקה. תמיד שאני אמרת דבר. כאילו, אם לא נדע מה להגיד, אנחנו סומכים עליך שתמצא איך להגיד את ההיפוך, ואז נתווכח עליו. אתה מתווכח, אתה אומר. איך הוא אימון?
אני כך רוצה לזרום איתה, עכשיו, אני אומר כזה דבר, בפשיטות, בחורה מחפשת עניין, מישהו שיסקרן אותה, שהוא לא יהיה סתם, שיהיה לו עולם, שאפשר לשתף אותו ברמה הרגשית, שהוא יודע להקשיב, שהוא מבין אותה, שהוא משדר לה שהוא יכול לעזור לה ברמה הרגשית, שהיא מרגישה שהיא יכולה לסמוך עליו, וכו' וכו' וכו'. אבל את כל הדברים האלה, בן אדם יכול להשיג לבד גם כן. איך? אני אגלה לך עכשיו עוד משהו. זה דברים ידועים, אבל בואי נהפוך את זה. יש בתוכך את כל הדברים שתרצי להכיר את פעם, את כל הדברים שהכרת פעם, את כל הדברים שתכירי, יש כבר בתוכך. זאת אומרת, את אישה, אבל בתוכך יש גם כן כוח גברי, שאת יכולה להשתמש בו, ודרכו להשיג את מה שאת משיגה מהגבר החיצוני. זאת אומרת, יש בתוכך, נגיד שהגבר שהכרת אותו קוראים לו, תמציאי שם, לא, מישהו אחר, שהכיר אותו קוראים לו, משה. אוקיי. עכשיו, אני טוען שאותו משה הזה, נגיד, למה את מתאהבת במשה? כי את אומרת, משה הוא נראה לי בחור חכם, בחור אינטליגנט, משכיל, מבין רגשות, יודע להקשיב, בלה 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 בלה. אני אומר שמשה הזה, עכשיו, מה הבעיה? שיש לזה גם חסרונות. כי משה הזה עכשיו, אני עכשיו נקשרת אליו, ועכשיו אני תלויה בו, והוא כבר לא מתאים לי. אני אומר לך משהו, משה הזה נמצא בתוכך. יש בתוכך בלב בפנים, אם את תסתכלי, תגלי את אותו משה. ואת יכולה לעורר אותו מתוכך, ומתוכך למצוא את החוזק, את העניין, את ההקשבה הרגשית, את העניין. ואם תמצאי את הגבר, את הכל, הרי בתוך כל גבר יש אישה, בתוך אישה יש גבר. אם תמצאי בתוכך, אם תיאת עצמך בזוגיות טובה עם עצמך, מה זה אומר זוגיות טובה עם עצמך? שהאיש והאישה שבתוכך הם בעצם בשלום, תבינה? שאת כאילו מצליחה לספק, נגיד לדוגמה, נגיד שאישה זה רגשות, וגבר זה שכל. נניח, בסדר, נניח, נניח.